שלום לכם. כמנהלים וכמורים, אנו נאלצים להתמודד עם קשיים ובעיות משמעת. נודה על האמת, גם ההורים על סף איבוד הסמכות. מורים נכנסים לעתים לבית הספר בתחושה שהם נכנסים לשדה עם קשיים, עימותים, חוסר סבלנות והתקלויות עם תלמידים. פניות ייאוש של צוות המורים ואפילו של ההורים הם חלק משגרה יומיומית. תחושת התסכול של המורים מלווה אותם כל יום גם כשהם מגיעים הביתה. ברור לנו שאנחנו זקוקים לשינוי. מצאנו דרך מועילה לעזור למנהלים, למורים ולהורים. מודל הדבש, מודל שיש בו דרך ביטחון ושלווה. דוקטור חזי יוסף נוגע בדיוק בנקודות הכאובות שלנו וממלא אותנו בתקווה. הוא מעניק לנו כלים מהותיים לשינוי. אנו מבינים שאפשר גם אחרת. מורים מעידים כי למחרת הרצאתו הם נוהגים בדיוק כפי שדוקטור יוסף הדריך אותם והשינוי לא מאחר להגיע. האווירה בבית הספר נעשית נינוחה יותר, רגועה וסבלנית. גם אתם יכולים אחרת. התקשרו ושריינו מועד. 052-34-39-711 cbt.hezi@gmail.com